שלום לכולם, ולי יש אפיק צ'סט בחנות, ויש לי בדיוק את הכסף המתאים ואני החלטתי לקנות, אז יאללה. והיום יום ראשון, אז מותר לתרום באפיקים, כאילו לא מותר, אפשר לתרום באפיקים, וכן, על כל אפיק זה 500 שקל. אז תרמתי עכשיו אחד אפיק, הנה זה התרימה שלי, וקיבלתי 500 ועכשיו יש לי מספיק. אז בואו נתחיל. אוקיי, מאור אחד 3 סופה, 5 סקלטון ארמי, 6 פריז. אוקיי, אלה הדברים שקיבלתי. כן, זה די טוב, אז בואו נראה אותם. הנה סופה, סקלטון ארמי, הנה פריז, ומה עוד קיבלתי? כן, ומירו. אז יאללה ביי ליום, יאללה ביי.